אנחנו אחרי אירוע רצחני, אכזרי ומפתיע. הטבח של מחבלי חמאס הרצחניים בילדינו, נשותינו, אנשינו, הוא חייתי, הוא לא אנושי. צה"ל נלחם בטרוריסטים חסרי רחמים. יחיא סינואר, הריבון ברצועת עזה. הוא וכל המערכת שתחתיו 2, 1 הם בני מוות. יש לנו עוד מלחמה ארוכה. זה לא יום וזה לא שבוע. אנחנו מרחיבים בהדרגה את הפעילות הקרקעית ואת היקף הכוחות שלנו ברצועת עזה. אנחנו מאמינים במשימה הזאת ואנחנו מבינים שזו מלחמה על קיומה של מדינת ישראל ואנחנו ננצח בה. אנחנו מעבירים מכאן מסר ברור לחמאס לרצועה ולכלל נמצא אתכם, נגיע אליכם, נשאיר רק עפר ואבק. הפיצוץ הבא בשביל משפחות הגדוד והחטיבה. אנו עומדים כאן בזכותכם. המשיכו לתת לנו את השקט והכוח שדוחף אותנו קדימה, מאפשר לנו לעמוד במשימה הזו למען כל עם ישראל. תחנות שלל כאן קודקוד אקראי, פסל שלנו בעוד 10 8 5 4 3 2 1 תן הכי גדול, משה. כל הכבוד. וואו, למה לא התקיימתי להנדסה? יש פה פתאים שחייבים לעמוד באוויר. Fuck you! באוקטובר, יוסי המג"ד התקשר אליי, אומר לי, משה, צריך להגיע כמה שיותר מהר לצאלים. והגענו ישר לצו 8, לטירוף, לבלגן, עם קליטה של חיילים חדשים, וכאילו היה אירוע מאוד מורכב. הגענו לצאלים, עשינו את הנשקים, אמרו לנו לעלות לגבולות, להביא את כל החיילים מהבית ולחכות למשימה. היו הרבה התלבטויות בתחילת הלחימה. הראשונה והגדולה ביניהם זה היה ההבנה שאני נכנס למלחמה, פחד מהמלחמה, פחד שאני לא מכיר את החבר'ה, איך זה יעבוד, שכולנו מבינים שאנחנו בזה ביחד וכולם פה בשביל כולם ואף אחד לא יישאר מאחור. כשאתה רואה את האנשים האלה איתך ומאחוריך כשאתה הולך ואתה רואה את העוצמה ואת הזיק ללחימה שיש להם בעין, אתה מבין שאתה במקום אומנם הכי מסוכן שיכול להיות, אבל בנקודה הכי בטוחה שיש, ואתה לא מפחד לגשת לאף משימה ככה. קיבלנו פקודה ממח"ט חטיבה 10 לפתוח את המעברים לטובת המעבר של אוגדה 252. הגענו למעבר ארז ב-2 לפנות בוקר, אור ראשון של יום שישי, ה-28 באוקטובר. פתחנו את המעבר, חיפוי של טנקים, חי"ר וחיל אוויר. פתחנו את המעברים בצורה מקצועית ובצורה מבצעית. הכנסנו את הכוחות פנימה, התכוננו לכניסה שלנו לבית חנון. תחנות פיקוד הדרום, כאן קודקוד. אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס וארגוני הטרור ברצועת עזה. אנו נילחם בסמטאות, נילחם במנהרות ונכה את האויב המתועב מולו אנו עומדים. אחי הלוחמים, אתם דור הניצחון. תנו למשימותיכם, הכו באויב, סוף. הכניסה שלנו לבית חנון
זה היה אחד האירועים המשמעותיים של הלחימה. זה היה אירוע מטורף. כדורים שרקו לנו מעל הראש, היו התקלויות, היה טנקים, היה חיל אוויר. הגענו לבית חנון אחרי 24 שעות, נודי עיניים, אבל עמדנו במשימה. באמצע הלילה, באזור 3 לפנות בוקר, אנחנו שומרים יריות, מרחק 200 מטר מאיתנו, יורים עלינו, כולם נעמדו בעמדות, מתחילים ירי נגב, קלעים, מזניקים טנקים, מזניקים מסקר, הרבה אש, הרבה עוצמה. המחבלים כמובן בורחים לפירים שלהם. חייל שלי חטף כדור בשק פקד שהיה לידו, בנס כולם ניצלו, ברוך השם. ומשם אנחנו ממשיכים בלחימה עצימה. קיבלנו בעצם פקודה לעלות על ציוד ותוך 5 דקות להיות בחוץ בסדר תנועה, והתחלנו לנוע בהובלת אדיר וארוש. הלכנו בערך 900 מטר, יש לנו 2 פירים, אחד במרחב הבית חולים האינדונזי, אחד במרחב העוקף לו. קיבלנו מודיעין שישנם מחבלים שאנחנו צריכים לטפל בהם. הגענו לפיר, תחת לגרם מדרגות של מבנה שנהרס כמעט לחלוטין. מתן היה אחראי על התפעול של הברק לבן, אביעד היה אחראי על הפריסה של הירייה, ואלישע על החבלה. התפקיד שלי היה לחפות על החבר'ה. אני פשוט מכוון נשק לכיוון פיר, שאני יודע שבכל רגע יכול לצאת משם מישהו. זרקנו את הלבנה, הכל כל הזמן קרס לתוך הפיר. מתן באיזשהו רגע של תושייה מוצא מזרון, שם דיק, הפעלנו את הגז ונסגנו אחורה. מקס ואלישע הכינו את האמצעי, עשינו את זה מאוד מהר, מאוד מקצועי, ובנסיגה כבר קיבלנו דיווח שככל הנראה 2 מחבלים מצאו את מותם שם. עשה לנו המון טוב. וזהו. על האירוע הזה פיקד המ"פ מ-699, לייטר, שבאותו הסוף שבוע גם מצא את מותו בעקבות מטען שהתפוצץ. אחת מהמשימות בבית חנון, קיבלנו משימה ללכת ולהשמיד בית של פעיל נוח'בה, שככל הנראה השתתף גם בטבח של 7 לאוקטובר. והבנו שהבית חשוד בתת קרקע, בפירים. החלטנו גם לצאת להתקפה על הבית והתחלנו סריקות. רפי אזולאי הקלה שלי ואחיית גולדרייך הקשר שלי, יצאנו לדרך והתחלנו בעצם את הסריקה הראשונית של הבית, כשהמחלקה נמצאת בחוץ ושומרת עלינו שאף אחד מבחוץ לא יגיע אלינו. באותו רגע נזרק עלינו רימון מהפיר. ואנחנו נכנסים להתקלות בטווח של 1-2 מטר עם מחבל שנמצא בפיר. קפצתי אחורה מאחורי הלול, נתפסתי מאחורי איזושהי קורת בטון, ממש שנייה לפני שהרימון התפוצץ, ומיד לאחר מכן התחילו חילופי אש, ככל הנראה ביני לבין המחבל שירה עליי מתוך הפיר. ברגע ששמעתי איזושהי הפוגת אש קטנה, פתחתי בעצם את הזיג והתחלתי לירות בחזרה לעבר המחבל. ברגע שזיהינו את הפיר, אני רץ פנימה, זורקים פנימה רימון ומבצעים ירי לתוך הפיר, נשים את האמצעי לפיר, אנחנו נכנסים לטווח בטיחות ומפוצצים. בשלב הרגע שפוצצנו את הפיר, אנחנו מבינים ככל הנראה שבמידה ויש מחבלים בפיר הם כבר הרוגים, ואנחנו ניצחנו את ההתקלות, וככה באמת ממש ניצלו החיים שלי, של הסמ"פ, ואז מגיעה המשאית ואנחנו משמידים את המנהרה ואת כל מה שמתחבר אליה. כשלמחרת בבוקר אנחנו מקבלים עדכון מודיעין שהרגנו 4 מחבלים שהתחבאו בתוך המנהרה הזאת, וזה נתן לנו כוח להמשיך הלאה קדימה. אנחנו נמצאים בבית הספר אונר"א שבבית חנון, כחלק מהסריקות בבית ספר. בסדר? אנחנו מצאנו פה גם קלצ'ניקובים קטנים, צעצועים,
כבר מגיל צעיר מחנכים פה את כולם. ופה בעצם זה היה מקור אמל"ח וההתקפה של מסגרת החמאס. אחרי 7 שבועות בהם פעלה במקום אוגדה 252. כמו בכל מקום אחר שצה"ל פועל בו, הוא הרג מחבלים ותפס אמצעי לחימה רבים. יש לנו פה 5 וסטים, בכל וסט יש לפחות 4 רימונים, כבר מוכנים להפעלה. הנה מקריסים פה בית, חביב. הוא החבלן הראשי שלנו. ממש. בוא נראה את הנכס. הנה עוד מוקש. 4 כיווני אוויר חבר'ה. אחלה נוף. אפילו 5. יש גם מלמעלה. פירי המנהרות שהותרו בעיירה הושמדו, וכך המנהרות הגדולות שבה, העיקרית שבהן, חלפה בין בניין העירייה המקומי, מסגד, מגרש כדורגל וגן ילדים. יפה מאוד רבותיי. היום 110 למלחמה. צה"ל מעמיק את הלחימה בח'אן יונס אחרי שאתמול הכריז על כיתור העיר. בכיתור ח'אן יונס השתתפו 4 צוותי קרב חטיבתיים של גבעתי, הצנחנים, חטיבה 7 וחטיבת הקומנדו שפועלת גם בעומק העיר. הכניסה לח'אן יונס הייתה כניסה מאוד מאוד קשה. יצאנו לפנות בוקר לתנועה של כמעט 24 שעות עם ציוד, עם תיקי לואו, אפילו שינה בשטח, קרה מאוד, וככה בעצם הגענו לח'אן יונס. בח'אן יונס יצאנו למתקפה חטיבתית, שומעים פיצוץ לידינו, מקבלים בקשר הודעה, נפתח פיר. סמוך למסגד אום תאופיק, ניתן לראות את הפיר, נמצא גדוד 71 מחטיבה 55, פיר עמוק מאוד. אחרי ממש 3 דקות עולים מולי, צריך שתפעיל את האמצעי שלכם. הגענו אני ויוני אקסלרוד, תוך 3 דקות מרגע שקיבלנו את ההתראה, מפוצצים, מסיימים. אחרי איזה 2 באו אמרו לנו שבפנים היה מחבל, ממש 5 מטר מהכניסה לפיר, מחבל עם קלאץ' ו-RPG, ובעצם חיסלנו אותו. תחושה של סיפוק, של הגנה. לדעת שאם היינו מתעכבים בעוד 5 שניות מישהו היה יכול למות, היה יכול לקרות אירוע הרען, היה יכול לפגוע RPG במשהו. המקצועיות והתחושת מסוגלות והשמירה גם על עצמנו תוך כדי הכנת ברק לבן, זה משהו שלמדנו בעצם מהמ"פ ומהסמ"פ, משה ואדיר, שהובילו אותנו כל הלחימה למקצועיות מטורפת, בין אם זה לחתור למשימה, בין אם זה גם לחתור להגן על עצמך. קודם כל תחזור הביתה בשלום. במהלך הלחימה ב-10/12 בבני סואילה הגענו למתחם של בתים, התחלנו לסרוק אותו. במהלך הסריקה מצאנו פיר, הופעל לנו מטען. פה פצוע! רגע, אני צריך פה חובש! תחפו עליי, אני מדלג! לשם להביא את החובש! יאללה. מדלג להביא חובש! דודו! חובש! חובש פנימה, יורי! חובש, 2 פרחים! עומרי ונדב! שערו פה! לפיר שם, אתה תראה! אני ועוד חצי נפצענו, פניתי ביחד עם חייל נוסף לסורוקה, היה לי שיקום, וחזרתי כדי להמשיך את המשימה עד עכשיו. איזה פציעה הייתה לך? עיניים, בעיקר. אני רואה שיש סימנים עדיין שנשארו, נכון? לא חושב, הישונים שלי מורחבים, כן. יש לך איזה פצעים בזה, זה קשור? יכול להיות בקטנה, אתה יכול להראות את זה רגע? להוריד את המשקפיים? הישונים שלי מורחבים, אבל לא... היינו פה באיתור לפני משימה עם גדוד 303 של השריון, בעצם משימות של בניית מגנן והגעה ליעדים חדשים.
באזור הבוקר כבר קיבלתי התראה בקשר על רחפן אויב שנמצא בגזרה לידינו. אחרי שעתיים בערך ארוש עולה מולי בקשר, ממם אחד, אומר לי קובי נפל פצוע, להגיע מהר. מגיעים תוך פחות מדקה, מתחילים לטפל את אירוע הפינוי ומדווח על פצוע קשה ופינוי דחוף. כבר אז מתאמים את המנחת, מגיעים צוות הרפואי ומוציאים אותו כמה שיותר מהר החוצה. עכשיו! החזרת הכבוד של קובי, לבריאות לקובי, חנוכה שמח! פסל תקין שלי, בריאות שלמה לקובי שלנו. לאחר האירוע תפסנו את כל המחלקה ואת הפלוגה בעצם, זה היה הנר הראשון של חנוכה. היינו צריכים להודיע להם בעצם על המצב של קובי, ובעצם המג"ד אמר להם את הבשורה הקשה. היה לנו רגעים מאוד מאוד עוצמתיים וקשים במשך כל החיים. אני יודע בוודאות שמשהו יוצא ושכולנו נמשיך. השם ייקום דמו. אנחנו נדליק את הנרות האלה עכשיו לזכרו. תמיד הראה נכונות לתרום, לעשות בשקט ובעשייה ממוקדת. היינו צריכים להשאיר מישהו לשמור במרכז פלוגה, ואני מחפש אנשים. אתה יכול לשמור? לא, אני רוצה לצאת למשימה. אתה יכול לשמור? לא, אני רוצה לצאת למשימה. אחרון הגעתי לקובי. קובי, אתה רוצה להישאר? לא. אבל אני אשאר, אף אחד אחר לא רוצה. כל מה שהיה לו בראש זה רק שאנחנו נצליח ושהמחלקה תנצח. קובי היה לו כזה, קעקוע על היד פמילי. הוא היה איש משפחה, כמה אוהב את הילדים, כמה אוהב את אשתו, כמה הוא דואג לה, שהיא דואגת, אז הוא ככה מספר לה שהכל בסדר. אני חושב שאנחנו בתור מחלקה, מעבר לכל מה שעושים בצורה רשמית, צריכים ממש להישבע, שאנחנו לא עוזבים את המשפחה הזאת, גם עוד הרבה שנים. באמת, איש מדהים. הוא היה פה גיבור, וגם אתם הייתם גיבורים. איך שטיפלתם פה את האירוע הזה, זה לא מובן מאליו. ניקח את זה מפה ונעלה למעלה. עם ישראל חי! אשתי הישראלית ציידה לי בן בכור. איזה תרצה יותר, בנך בכורך או 5 סלעים, ברך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. כולם יחזרו הביתה, נחכה להם למטה, הלוואי נדע בשורות טובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי, בעליות בירידות, גם בשעות הכי קשות, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה, תעשה שלום בינינו.
תוציא נחלתנו, לא תיפול כעת רוחנו, מסביב ברזל של חרבות. ויונה תפרוס כנפיים, התקווה בת שנות 2000, עוד נצא לשיר ברחובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי, בעליות בירידות גם בשעות הכי קשות. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה, תעשה שלום בינינו, שמור על ילדינו, כי לא אבדה האמונה. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה. כן, אל תדאג, היא יציבה, היא יציבה, בדקתי אותה. שון, מה אתה מחזיק ביד, שון? גם זה. ומה אתה עושה איתו? יורד, טובה! החזרנו טרקטור כבר עזה. זה הסיבה שאנחנו פה. 9, 8. חבר'ה, כמה דברים, בסדר? דבר ראשון, תם ולא נשלם. אנחנו, את המשימה שלנו, עשינו, עמדנו כמו שצריך במשימה שלנו, מעל ומעבר לציפיות של כולם. מעל 10,000 מוקשים ומעל 1,400 מבנים, פיטורים, רבי קומות, מסגדים, בתי ספר. פעלנו מעל ומעבר לציפיות שלנו, שכל אחד שהפעיל אותם. אבל כמדינת ישראל עדיין לא עמדנו במשימה. אנחנו יוצאים מפה בידיעה שיש מצב שנחזור, ואנחנו נחזור או לפה או למתווה אחר. אנחנו יוצאים מפה בראש מורם, ברגל, מבקש מכם, הדגל היחיד זה דגל ישראל. עסקנו במקצוע שלנו, אם זה הפירים והריסת מבנים והמטענים. הפלוגה היא בעצם הג'וקר, האס, שכל הדברים בעצם נעשים סביבו. החיילים פה באמת הכי חזקים שראיתי, נתנו פה הכל מהכל, ובאמת זה צריך להצדיע להם על האירוע הזה. יוסי המגן שחתר למשימות קצה, לא האמנו שניכנס בכלל לחטיבת הקומנדו במילואים. בכל מקום שהגענו אליו נתנו לנו את הכבוד ואת הדרך פעולה לעשות את הדברים בצורה הכי טובה. למשה המ"פ שבאמת רגעים עוצמתיים לנהל פלוגה במהלך לחימה, שבאמת דברים לא פשוטים, הוא עשה את זה בגבורה רבה. המ"מים חתרו למשימה, חתרו למגע בכל משימה שנתנו להם, באמת עשו את זה באמת בגבורה, באצילות, באומץ. מפלג, גם הרס"פים וגם חזי, הכניסו לנו פה אוכל ומזון עד לרמה של פתחנו מטבחים ופיתות בטבון ואוכל חם, וכל ארוחה הפכה להיות ארוחה של מסעדה. והחיילים, התותחים שנתנו הכל. קודם כל עברנו פה תהליך מאוד מאוד ארוך, ובסוף הגענו גם לרמה של מקצועיות וקשר בין אישי במחלקה, שזה מאוד חזק, וגם קשר עם המחלקות השונות. כמו שהחתירה למצוינות שלו היא מדהימה בעיניי, והיכולת שלו לעשות שינויים.
בן אדם שאני הולך אחריו בעיניים עצומות, ואדיר, סמך מ"פ משכבו ומעלה, גם ברמה הלוגיסטית, הכל תקתק פה כמו שצריך, וגם ברמה המקצועית, הוביל משימות בצורה יוצאת מן הכלל. שילו המ"מ, היה לי תענוג, באמת תענוג להיות לצידו. זכיתי להיות תחתיו בלחימה הזאת. זה היה אתגר לא פשוט, גם קודם כל כי יש עורף, יש בית, שאתה כל הזמן חושב עליו, וגם כי התפקיד עצמו הוא תפקיד מורכב. עצם זה שאני יושב במחלקה עם חילונים, עם אנשים שמאלנים, עם אנשים ימניים, עם מנהיגות דעות, מחללים שבת, שומרים שבת, ובסוף יש מלא דיונים סביב השולחן, אבל ברגע שיש משימה קמים ועושים אותה. זה מראה שמשהו באחדות נוצר פה בעם, ואני מקווה שהוא יישאר אחרי הלחימה. זה אירוע שאי אפשר לתאר אותו במילים, מה שחווינו פה, אני במחלקה. אנחנו עברנו פה תהליכים, גדלנו להכיר אחד את השני במשך 4 חודשים של לחימה. יצרנו פה חברויות, אני חושב, קשרים שלא משנה מה יקרה, יהיה קשה מאוד להסיר אותם. אני גאה ולא מתחרט על אף דקה בדרך הזאת, ומוכן ליום שיקראו לנו שוב. צוות הפלוגה, צוות מדהים, תמיד דואגים לחיילים, תמיד דואגים למפקדים. אני התלבטתי כל הזמן כמה למשוך אותם לקצה וכמה לשמר את האנרגיה לאורך זמן. האנשים הראו שיש להם יכולות ומסוגלות וגם דברים שלא האמנתי שאנשים יכולים לעשות. כולם עמדו בזה, והיום בהסתכלות לאחור אנחנו מאוד מרוצים, מאוד שמחים במה שעשינו, ממשיכים הלאה. פלוגת ג'ורדי היקרה, קודם כל איך שאתם יוצאים מפה רק ממחיש כמה מה שעשיתם. אתם יכולים להסתכל, כל השטח שנפתח, הכל בזכותכם. אתם אריות, אתם השת"פ הכי טוב שהיה לי אי פעם. נהניתי מאוד לעבוד איתכם, אתם מקצוענים, חותרים למגע, לא מפחדים. כמות המחבלים שהשמדתם פה, מדינת ישראל חייבת לכם בענק. היא גאה בכם בטירוף, אוהב אתכם. כרמי, גדוד 71. כל מי שפה, אתם פשוט אריות. אני מעריך אתכם בצורה שאתם לא יודעים אפילו אולי לתאר. גדוד 271 לאחר 94 ימי לחימה, 94, זה המספר, סיים את משימתו. פשוט אהבה גדולה אליכם. פלוגה ג' של 271. כשהגעתם, אנחנו לא ראינו כזאת מקצועיות באף פלוגה אחרת. כל הכבוד לכם, אנחנו מתגעגעים אליכם, היה כיף לא נורמלי לעבוד איתכם, ואני מתגעגע כבר לפעם הבאה. אז כל הכבוד לכם. כאן קודקוד מקדש, ג'ורדי, עבודה יפה. כגדוד הנדסה, הייעוד שלנו היה לפרוץ את הגדר. פה אנחנו קיבלנו פקודת תימון, והגענו להישגים מדהימים, הישגים מטורפים. כשאני מסתכל אחורה, אני אומר איפה היינו ב-27 באוקטובר ואיפה אנחנו נמצאים היום. אחד הפלוגות החזקות בחיל ההנדסה, אם לא החזקה ביותר. 2, 1. השתמשנו עם מעל 11,000 מוקשים, פוצצנו מעל 1,000 מבנים, עשרות פירים, תוואי תת קרקע והישגים מדהימים בכל קנה מידה. השבחים מהמג"דים והמח"טים שעבדנו תחתיהם מקיר לקיר, וזה פשוט, אני גאה בחיילים שלנו, בלוחמים שלנו, במעטפת שלנו. פלוגה ג', פלוגה ג'ורדי, עשתה מהפכה. אסל תקין. יופי, תראה את החיבור. מי ניצח שמה? מי ניצח? וואו! אלישע, אבל תן לראות את השלט, תן לראות את הלוח.